אהלן, מה קורה? אני איתכם היום מהפלאפון. זווית צילום, הגובה והזווית שממנה אנחנו מצלמים, אומרת הרבה על מה שקורה בתמונה. כבר נותנת לנו רגש ומשמעות לסיפור. אם אני מצלם מישהו בגובה העיניים, אני נותן תחושה של הזדהות איתו. אני בגובה העיניים איתו. אם אני מצלם מישהו מלמטה, ככל שהזווית יותר נמוכה, אני בעצם נותן לו יותר כוח, הוא יותר חזק, יותר רודן. ככה צילמו את ביבי בהפגנות שהיו בזמן רבין, ככה מלמטה, ככה להבדיל צילמו את היטלר, ככה חזק מלמטה, רודן. ככל שאני מצלם מישהו יותר מלמעלה, הוא יותר מסכן, הוא יותר חלש, הוא יותר... אין לו כוח. שימו לב, בדיאלוגים בסרטים, אז תמיד בסיטואציה שיש מאבק או שיש איזשהו אימות מילולי או פיזי, תמיד זה שחזק יותר יהיה עם זווית, יקבל זווית מלמטה, זה שחלש יותר יקבל את הזווית מלמעלה. גם בתמונה סטטית יש לזה את אותה משמעות. לכן כשאנחנו מצלמים ילדים, הרבה פעמים אנחנו מצלמים אותם מהגובה שלנו, והם תמיד נראים קטנים, חלשים ומסכנים. לכן חשוב לרדת לגובה שלהם ולצלם בגובה של הילד, זה הרבה יותר מחמיא לו. עוד משהו, כשהזווית עקומה, וזה גם יש הרבה פעמים בבימוי קולנועי, זה משדר שיש פה משהו בעייתי, משהו לא בסדר, יש פה איזושהי בעיה. זה בהקשר של זוויות. גדלי שוטים, גודל של תמונה. יש לנו צילום שהוא לונג שוט, הוא תמונה של צילום רחב, גדול, של מרחבים. יש לנו צילום של קלוז-אפ, שאנחנו מתמקדים, אופה, עושים זום, לפנים עצמם. יש לנו תמונה שהיא מגיעה עד גובה הכתפיים, עד גובה המותניים, פול שוט, שזה ממלא את כל הגובה של המסך, הדמות של הבן אדם. ובעצם כל גודל שוט הוא נותן לנו קרבה אחרת לנושא של התמונה. אם אנחנו רואים אותו מקרוב, בפוקוס, בעוצמה, ממלא את כל המסך, או מרחוק, מטושטש, ככה בתוך כל המרחב הגדול. כל גודל כזה נותן לנו תחושה וקשר אחר לנושא של התמונה שאותו אנחנו רוצים להעביר. אני מצרף פה הפעם קישור לקליפ שעשינו שמדגים שימוש בכל גדלי השוטים והזוויות שדיברנו עליהם פה, וגם קובץ PDF שמפרט יותר על הגדלי שוטים השונים, כמובן בקורס המורחב אנחנו מרחיבים על זה יותר. מתוך הסרטון תנו צילום מסך אחד של גודל שוט ששמתם לב אליו שהוא גם מעביר רגש מסוים, תשלחו לי צילום מסך אחד של תמונה מהסרטון שראיתם בו איזשהו קישור בין הזווית או הגודל שוט לרגש, וזה יהיה גם תרגיל בשבילכם של ניתוח, לשים לב למשמעות. ובנוסף לתמונה שאתם שולחים מהתרגול שלכם, תשלחו תמונה אחת, תפרגן לכם, ונעלה שלושה מהם לקבוצה ביום חמישי.